טוב לכולם. היום שוב שבוע אחרי יום קשה שעברנו ביום ראשון שעבר, אנחנו שוב ביום קשה. ואני רוצה להגיד רק כמה מילים. אני רוצה לסיכום דברים שדיברנו ביום שישי להגיד ש... על המחויבות שדיברנו עליה, אנחנו כולנו מרגישים חייבים לאותם אלפים שישקו את הארץ הזאת בדמם, ולאמהות שלהם שישקו את הארץ הזאת בדמעות. והמחויבות שלנו היא בזה שאנחנו לא נשאר אדישים לארץ הזו, שאנחנו נעשה הכל, כל אחד בדרכו, כדי שהארץ הזו תהיה טובה יותר, יפה יותר וצודקת יותר, כדי שאלו שמביטים עלינו מלמעלה והקרובים שלהם יוכלו להגיד היה בשבילנו. תלמידי י"א להיכנס מאחור, לא לעמוד מעבר לגבי, להיכנס מאחור וללכת עד הסוף. אורי, תעבירו את האנשים עד הסוף, עד הפינה שם יחד עם י"ב. תעבירו את האנשים עד הסוף, עד הפינה יחד עם י"ב. תש"ן. אם שמע צפירה, המסדר יעבור לדום. אתה עומד בצפירה בימי הזיכרון? כמובן, רק אני אפרוש מהציבור. אני שייך לציבור הזה. אז אתה עומד בצפירה כמו כולם. כמו כולם, כמובן. בשביל להיות כמו כולם? לא כדי להיות בכולם. אני שייך להם, זה עובדה. זה לא שאני מחליט להיות כמותם. אלא אני שייך לזה, אני חלק של הציבור הזה, אני חלק של העם הזה. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו אשר חרפו נפשם במאבק על המדינה בדרך. ואת חיילי צבא ההגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. נהיו גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור דור. זה לא שטיפת מוח, זה מסורת, אפשר להגיד את זה.
זה דבר שעובר גם שאתה נולדת, סיפרו לך את זה, וגם שאבא שלי נולד, סיפרו לו את כל הדברים האלה. ושזה המצב הוא ככה, זה לא ששטיפת מוח, זה לא שאומרים לי לך ותילחם ותמות בשביל הארץ שלך. אומרים לי תשרת את הארץ, לא מבקשים ממני למות, מבקשים לי לעשות מה שאני צריך לעשות. תקווה שאני לא אצטרך לעשות מה שאבא שלי היה צריך לעשות, כלומר להילחם. תקסים בעצם לא עוזרים משהו, רק חייבים לעשות אותם. זה דבר שמכניס אותך לזה. אתה שומע את הצפירה ואתה עומד, אז אולי אתה עומד כי כולם עומדים, אבל כי ככה אתה צריך לעמוד. אבל בזמן שאתה עומד אתה גם חושב למה אתה עומד ובשביל מי אתה עומד. אני עומד בשביל ילד בגילי שנפל בשביל הארץ הזאת, או בשביל אבא שלא יראה יותר את הילדים שלו, את אשתו. אז אני עומד לעוד כבוד, להתייחד איתם לדקה אחת, כדי איכשהו לנסות להיות איתם ביחד, איפה שהם עכשיו. נותן כבוד להם. תלמידי בית הספר ומוריו מתייחדים היום עם זכר בוגרי בית הספר שנפלו במערכות ישראל. דורון בר, זיכרונו לברכה, בן מחזור תשמ"א, נפל במלחמת שלום הגליל, בן 19 בנופלו. שלום צ'רלי תמם, זיכרונו לברכה, בן מחזור תשמ"א, נפל במלחמת שלום הגליל, בן 19 בנופלו. ישראל סדן נפחה, זיכרונו לברכה, בוגר תשמ"ג, נפל בתשמ"ו, בן 21 בנופלו. עופר חביון, זיכרונו לברכה, בוגר מחזור תשמ"ג, נפל בתשמ"ו, בן 21 בנופלו. רונן בלטי, זיכרונו לברכה, בוגר מחזור תשמ"ד, נפל בתשמ"ז, בן 21 בנופלו. יהי זכרם ברוך. מדינה ניתנת לעם על מגש כסף, והארץ תשקוט, אין שמיים עודמת, תעמעם לאיתה על גבולות השנים, ואומה תעמוד, קרועת לב, אך נושמת, לקבל את הנס האחד, אין שני. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואת יצעדו הם אל מול האומה.